לוי, בוא נעשה סדר, האם ההקלות בוטלו? לא, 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 לא. אנחנו נמצאים ביום שישי הראשון של הרמדאן, ההקלות עודן אה, אה, שרירות אה, וקיימות. אני יכול לומר לך, אטילה, שאתמול בלילה, בשעת אה, לילה מאוחרת, מתקיימת הערכת מצב אה, עם ראש הממשלה, שר הביטחון, הרמטכ"ל, בכירים נוספים אה, אה, במערכת הביטחונית, ובהחלטה אה, שמתקבלת שם... מוחלט לא להסיר את הקלות הרמדאן. אני צריך לומר ולהזכיר, וחשוב לומר את זה, עטילה, שההקלות האלה התקבלו לפני יומיים. ההחלטה אתמול שלא להסיר אותן התקבלה, כאשר לישראל בעצם לא ידוע עדיין מי אותו מחבל, וזה חשוב. אבל הבוקר כבר אנחנו כן יודעים בעצם את זהות המחבל ראד חאזם. תושב מחנה הפליטים ג'נין, תכף עוד נרחיב על עניין המיקום הגיאוגרפי וכור מחצבתו, אבל במחנה הפליטים ג'נין כאמור היום מתעוררים בבוקר לשם ההודעה שהוא בעצם המחבל שביצע את הפיגוע, אני יכול לספר לך עליו שהוא בן 29, מזוהה עם גדודי חללי אל-אקצא, אם כי הוא לא פעיל מובהק שלהם, כלומר לא איש אה, שטח שלהם שעושה אה, אה, את הבלגן בתוך אה, המחנה, אבל בהחלט מזוהה איתם. בין 29 ללא עבר ביטחוני, אבל עם מניעה ביטחונית אה, של שב"כ לתת לו אה, היתר. משפחה עם yeah. רקע אה, ענף של פיגועים. קודם אליאור על ההקלות, ואני שומע ממערכת הביטחון הבוקר הזה שבעצם ההקלות היחידות היו לבני 50 פלוס לעבר הר הבית, והיציאה של אותם אנשים החלה מוקדם מאוד לפנות בוקר. לא ניתן איי, להפסיק את ההקלות בלחיצת כפתור, אין דבר כזה. קודם כל, לא ניתן להפסיק את ההקלות, אפשר אה, עכשיו פשוט לעצור אותן אם רוצים, סוגרים את המעברים והכול. האם זה אה, בסדר או כלפי מי שהגיע לשם? לא. אבל uh, החיים הם לא צודקים, זה לגבי, מש... לגבי הדבר הראשון. לגבי הדבר השני, אופי ההקלות. אכן, ישראל לא נתנה כאן הקלות נרחבות uh, לשבוע הראשון של הרמדאן, וצריך לומר את זה. ההקלות הן מאוד זהירות, מאוד מדודות, עם הגבלת גיל, והגבלת גיל גם בכניסה למסגד uh, אל-אקצא, אם אינני טועה, מגיל 50 uh, ומעלה, ולכן uh, uh, בעצם מספר האנשים שיחלפו היום במעברים בין uh, הגדה המערבית למזרח ירושלים, הם לא גדולים וצריך אה, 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 לומר את זה, אבל עדיין מדובר ב-30-40 אה, אלף אה, איש שיחצו את המעברים להערכתי. אה, נכון שזה אה, אתמול בלילה, היום בבוקר אולי קשה אה, לסגור את זה, אבל צריך לומר אטילה, אתמול בלילה בהערכת המצב יכלו להחליט ואז מוציאים הודעה ובזה זה נגמר, כן. זה לא קרה. זה לא... תראה, אתמול היו תגובות ככה מאוד חריפות, גם של חמאס, גם של הג'יהאד האיסלאמי, שכמובן קושרות בין הפיגוע לבין מסגד אל-אקצא, אבל אני אספר לך, אטילה, שהבוקר כבר אביו של המחבל, שהוא אגב קצין לשעבר במנגנוני הביטחון הפלסטינים, הוא מדבר עם ההמונים שמגיעים. לפתח הבית במחנה הפליטים ג'נין, וכמובן קושר בין העניין הזה, ודיברת על ההקלות, אז הוא אומר, אנחנו לא צריכים את ההקלות, אנחנו צריכים את הכבוד והחירות והעצמאות שלנו. כאמור, אביו של המחבל לא מנסה להרגיע את העניינים, למרות ששוב, מדובר באיש פת"ח מוכר מאוד במ"פ ג'נין, וקצין לשעבר במנגנוני הביטחון הפלסטינים, וכמובן שהוא מבקש להוציא את הישראלים. אותם הוא מכנה טמאים ממסגד אל-אקצה, כאמור, מילים שלא מרגיעות בוודאי את השטח הלוהט, בטח במחנה הפליטים ג'נין-אטילה. וזה האיש, אני מבין. נכון. זה האיש עצמו. בדיוק. זה האיש, אלה הדברים שהוא אומר, אולי נוכל אפילו לשמוע. בואו ננסה את התרגל התרגמנו. اللهم حرر مسجدنا الأقصى من دنس المحتلين آمين. إنهم يعدوننا سمعتم عاش لكم شيء تحتي أبيب إنكم سترون النصر إن شاء الله في جيلكم في عهدكم نحن نرى تنصخون كبار قد بدور المقبلة סתר אוקיי, טוב, אנחנו לא צריכים לשמוע את דברי השטנה האלה של... לא, אבל זה חשוב, זה לא עניין של שטנה, זה לא שהם צופים כרגע בוויינט, זה לא הם הקהל, אבל חשוב שהציבור הישראלי יבין את כמות ההסתה שיוצאת ממחנה הפליטים ג'נין, כאמור, מאיש פת"ח, לא מאיש חמאס, לא ג'יהאד איסלאמי. קצין לשעבר במנגנוני הביטחון הפלסטינים, כלומר איש של אבו מאזן שבא ומדבר בצורה הזאת, יש לזה השלכות מאוד מאוד גדולות במחנה הפליטים ג'נין, וזה מה שצריך להבין. כן.